האסטמה פרצה אצלי בגיל מבוגר. בתקופת הריונה הראשון של עופרה אשתי, הרופא אמר שהתופעה מוכרת ונקראת הריון אבות. משהו המוסבר בקשיי המעבר מסטטוס של בן לסטטוס של אב. ואכן, מעט אחרי שנקבע לי תרופה זמני נמוך, החלה המחלה מעט עד לדאוך. כשפרצה מלחמת לבנון, גויסתי. להפתעתי צורפתי לחבריי החדשים לנשק, אנשי סיירת החרמש. כשהגיע אל בסיס ההצטיידות, עלה המפקד והכריז: חבר'ה, כבר נלחמים בלבנון. האסטמה תקפה מיידית וביתר שאת, ומאז בעצם היותה מחלה אחראית, היא לא מוכנה שוב להרפות. כוחותינו כבר נלחמים בלבנון. אז תקפה מיידית. ולא מוכנה עוד להרפות. לא. כוחותינו נלחמים בלבנון. אסטמה ולא מוכנה להרפות. בעצם היותה מחלה